סיפרתי את זה עכשיו. היה איזה מורה שאיחר לשיעור, אז שהוא איחר לשיעור ב-20 דקות, הילד שעשה לו ככה. אז המורה אמר לו, קום יא חצוף, קום. קום, קום, קום חצוף, קום! אמר לו, מה עשיתי? אבל המורה אמר לו, שתוק, קום, תכתוב על הלוח. אני פלוני אלמוני, אין לי קו זכות. ומהיום אני אלמד קו זכות על ישראל. אני פלוני אלמוני, אין לי קו זכות. ומהיום אני אלמד זכות על ישראל. אמר לו, המורה, כמה לכתוב? אני רוצה לדבר. אמר לו, אתה לא מדבר, תכתוב. כמה? עד שאבא ואמא יבואו. אחרי 3 שעות, הילד התעייף, מסכן, אבא ואמא הגיעו. האמא בוכה, מה קרה? מה עשה הבן שלי? יש לי מלאך. מלאך? בייש אותי! זה מלאך, מלאך הבלה זה. אמר לו, מה הוא עשה? איחרתי 20 דקות לשיעור. נו, נכנסתי, הוא עשה לי ככה. היא התחילה לבכות. למה את בוכה? אתמול, אתה יודע שעוד שבועיים יש לו בר מצווה. נו, אתמול קנו לו שעון. הוא אמר, יש לי חלום להראות למורה שלי. למורה אין קו זכות. אדם עוד צריך לעזור לאישה בדרך, מה, מבסוט, עושה לה ככה, עזרתי לך, אתה יודע, באהבה נשמה, מרחוק זה נראה חיבוק, באמצע הכביש. מי שעובר שם אומר, ואומר, יופ, לא, איזה, שמע, שובב! לא, אתה שובב. אתה היית עושה את זה. כי אתה כזה, לא הוא כזה. מנובל שכמוך, דרום קוריאני.